שלום, הסרטון הבא הוא על כופלי לגרנג', בוא נראה תרגיל בנושא. נתוני הפונקציה fxy שווה x כפול y, תחת האילוץ x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 8, אז יש 4 תשובות, השאלה היא מה נכונה. הערך המקסימלי של f הוא 4 והוא מתקבל בדיוק בשתי נקודות, ל-f יש אינסוף נקודות מקסימום, אין מספיק נתונים בשאלה, ויש נקודת מינימום ומקסימום יחידה ל-f. אז בואו נבדוק. קודם כל אני רוצה להגיד לכם שיש פה בהחלט אקסטרימום מוחלט, בשאלה הזאת, כי יש לי פונקציה רציפה, פולינום, תחת תחום אילוץ שהוא תחום סגור וחסום, זה מעגל, ולכן ממשפט וייסטרס בכלל קיים לי אקסטרימום מוחלט. אז כן, F רציפה אמרנו פולינום, תחום סגור וחסום זה כמובן מעגל שהרדיוס הוא שורש 8, לכן מוייסטרס יש אקסטרימום מוחלט. עכשיו האילוץ שלי נכתוב אותו x בריבוע ועוד y בריבוע מינוס 8 שווה 0, נקרא לו g, ושיטת כופלי לגרנג' שהיא עובדת באילוצים כאלה של שפות אומרת לי את הדבר הבא: אם קיים מקסימום ומינימום, בסדר, דרך אגב אמרנו כבר שהוא קיים, אז המקסימום תחת האילוץ יתקבל בנקודות שבהם הגרדיאנט של g מקביל לגרדיאנט של f. כן? להגיד ששתי וקטורים הם מקבילים, זה אם אחד הוא מכפלה של השני באיזשהו פרמטר, נקרא לו למדה. עכשיו, המטרה שלי היא ככה. לפתור, יש לי משוואה אחת שהיא האילוץ, עוד שתי משוואות שהן יהיו השוואת הגרדיאנטים האלה, שלוש משוואות, שלושה נעלמים, אני אמור לפתור אותם, ולגלות את x ו-y שמקיימים את שהם מקסימום ומינימום. אז בוא נבדוק מה זה הגרדיאנטים, כן? אני מזכיר, גרדיאנט של f, לצורך העניין, זה וקטור הנגזרות החלקיות, כן? אותו דבר, הגרדיאנט של g, זה וקטור הנגזרות החלקיות של g. זה הגדרה של גרדיאנט. ובוא נמצא, מה זה הגרדיאנט של f? הנגזרת של f לפי x זה y, הנגזרת של f לפי y זה x. הגרדיאנט של g, הנגזרת של g לפי x זה 2x, הנגזרת של g לפי y זה 2y. אנחנו אמורים להשוות אותם, כן, עד כדי כפל בפרמטר למדה, שזה אומר שהם מקבילים. טוב, אם אנחנו, השוואה של וקטורים כאלה זה בעצם השוואה קורדינטה קורדינטה, אז אלה המשוואות שאנחנו מקבלים. עכשיו המטרה שלי זה למצוא את הפתרון של צמד המשוואות הזאת והמשוואה של האילוץ. שלוש משוואות, שלושה נעלמים, בוא נתחיל. בא לי לחלק את המשוואות כדי שהלמדות יצטמצמו, כי אני לא חשוב לי למצוא את למדה. הבעיה שאולי אני מחלק בלמדה שווה 0, אז בוא נבדוק מה קורה בלמדה שווה 0. נבדוק את המקרה הזה פשוט. אם למדה שווה 0, אז בשתי המשוואות האלה נקבל y שווה 0 ו-x שווה 0. אבל האילוץ שלי זה x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 8. 0-0 לא מקיים את האילוץ, זה לא הנקודה שמקיימת את המשפט של כופלי לגרנג'. למדה שווה 0 יורד לי מהפרק. עדיין אם אני אחלק, יכול להיות שאני מחלק ב-x שווה 0, כן? הלמדה שונה מ-0, אבל אולי אני מחלק ב-x שווה 0. אז בואו נבדוק מה קורה ב-x שווה 0. אם x שווה 0, אז שתי למדה y שווה 0, שבגלל שלמדה שונה מ-0 זה אומר לי ש-y שווה 0. אבל שוב, זה נקודות 0-0, יש לי את האילוץ, הם לא מקיימות את האילוץ, אז זה עוד פעם יורד. טוב, בואו נראה מה קורה עם y שווה 0, כדי שלא נחלק ב-y שווה 0. אם y שווה 0, אז 0 שווה 2 למדה x, בגלל שלמדה שונה מ-0, אז x שווה 0, שוב, הנקודה 0-0. יש לי את האילוץ, היא לא מקיימת אותו, גם ירד. לכן אני בטוח שהנקודות שהמקסימום מינימום הם בהם למדה שונה מ-0, x שונה מ-0 ו-y שונה מ-0. אז בואו נבדוק את המקרים האלה, ועכשיו אנחנו גם יכולים לחלק. אז כשאנחנו מחלקים את המשוואות, כן, המשוואות האלה, שתי למדה ושתי למדה מצטמצם, נקבל y חלקי x שווה x חלקי y, נכפיל באלכסון, הכל פה שונה מ-0 אפשר, אז יצא לי x בריבוע שווה y בריבוע. מורידים שורש, x שווה פלוס מינוס y. אוקיי, אני מזכיר, האילוץ הוא x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 8, אז בואו נפתור את המשוואות האלה, כן? בוא נציב את x שווה y, נתחיל עם המקרה הראשון. אז יצא לי פה 2x בריבוע שווה 8, חלק ב-2 זה 4, x שווה פלוס מינוס 2.
בגלל ש-x שווה y, אז בהתאמה y שווה פלוס מינוס 2, כן? 2 ל-2, מינוס 2 ל-מינוס 2. אז הנה צמד פתרונות אפשריים למקסימום ומינימום. בואו נראה את x שווה מינוס y את המקרה. שוב, אם אני מציב את זה, אני אציב y שווה מינוס x, אז אנחנו נקבל שוב 2x בריבוע שווה 8. שוב, זה x שווה פלוס מינוס 2, רק שעכשיו, בגלל ש-x שווה מינוס y, זה y שווה מינוס פלוס 2, כן? ל-x שווה 2, y שווה מינוס 2, ול-x שווה מינוס 2, y שווה 2. אז בואו נסכם את המקרים שלנו. זאת הפונקציה שלי, אלה 4 נקודות שהן חשודות כנקודות מקסימום ומינימום מוחלטים. איך אני אקבע אם מי מהם זה המקסימום והמינימום מוחלטים? אני אציב במשוואה, בפונקציה, ויראה מי הכי גדול. אז כשאני מציב את הנקודות האלה, אנחנו מקבלים את הרשימה הבאה, ב-2, 2 זה 4, ב-מינוס 2, מינוס 2 זה 4, מינוס 2, 2 זה מינוס 4, וב-2, מינוס 2 זה מינוס 4. כיוון שהמקסימום והמינימום מוחלטים אמורים להתקבל בנקודות האלה, טוב, ברור לי עכשיו, אלה שתי אלה הם נקודות מקסימום מוחלט, כי הם שניהם נותנות 4, ושתי אלה הם נקודות מינימום מוחלט, הם נותנות מינוס 4, סך הכל 4 נקודות אקסטרמום, זה החלק הראשון, סעיף א' היה, לא סעיף א', א', תשובה א' הייתה התשובה הנכונה, וכאן אנחנו סיימנו. בהצלחה.